לבוא לקבל דואט משותף. אני אשמח. גם אני, חד משמעית. לא מזמן אנה הוציאה שיר שנקרא לא להתאבסס. מה את חשבת? אני חשבתי קודם כל שזה שיר מעולה. ודבר שני, אם היא מתראיינת ואומרת שזה לא עליי, לא נראה לי שהיא משקרת. אין לי סיבה לא להאמין לה. יש את כל מה שקורה בחוץ, כאילו את כל מה שקורה ברשת, ויש את המציאות, שזה נורא רחוק מאחד מהשני. מקורבים מייחסים את ההפשרה גם לכך שהשתיים אמורות להעביר הרבה זמן יחד בחודשים הקרובים לקראת הפסטיגל. מה הסיכוי שאנחנו נראה נאמבר משותף של שתיכן? האמת שאני עוד לא יודעת בדיוק מה קורה, בדיוק התחלנו חזרות כזה. לא, אני יודעת שכן. אתם יכולות לעשות נאמבר ביחד? כן, כן. אנה עוד לא יודעת את זה. היא לא יודעת את זה? אז אל תגיד לה. או שאני אגיד לה אחר כך. ואם כבר הן משדרות ליקום שהכל בסדר, אז אולי נלך עם זה עוד צעד אחד קטן? מה הסיכוי לאיזה דאבל דייט עם הבני זוג? תראה. וואו. אתה רחוק, כסף. אתה יודע. רחוק כמה קילומטרים. תשתו, לא לדייט.